שקשה היה להוכיח, שבינתיים השמות השתנו, בינתיים היו סברו הרבה. במקרה אבא שלי היה במלחמת העולם הראשונה, והיה לו תעודת הצטיינות, ובזה הוא נחשב כאזרח רומני מלא. יש יהודים... مع سب الحمد على الشنية היו אומרים ליהודים, יש מסיבת בר מצווה. כל אלה יבואו בר מצווה, עושים להם מסיבה. והיו לוקחים את כל הילדים לגט. זה בר מצווה. לא, אבל ברומניה לא היה בלגן כזה גדול. ברומניה היה... לא, אני אומר לך שהתפלאתי כמה שמהר. לא, אבל ברומניה במלחמה... במלחמה, לא... במלחמה לא היו גרמנים, אחר כך נכנסו הרוסים, אז גם כן עשו קצת בלגן, אבל לא... אבל הוא היה במחנה עבודה. אתה היית במחנה עבודה. הייתי במחנה עבודה מ-41 עד 44. 3 שנים. כן. היו זמנים שהייתי בתנאים, ועבדנו ביער, ברוסיה, אני 30 ערות תחת האבן. הרוסים כבשו את רומניה. מה? זה היה אז רומניה שכבשה את החלק הרוסי. איך קוראים למחנה? זה טרנסניסטריה. לא, מחנה טרנסניסטריה קראו לזה, כן. זה לא היה מחנה השמדה. זה היה מחנה עבודה. לא השמדה. זה לא היה. על ידי יושבת עכשיו אישה אחת מהונגריה. כל דור ודור עומדים לחלוטין. שהביאו אותם לאושוויץ, למזלם הרע, איזה חודשיים אחרי שנגמרה המלחמה. הם נהרגו את 400-500 יהודים. היהודים עברו איזה 300. היא נכנסה לאושוויץ עם ההורים ועם האחות, ויצאה לבדה. לפרדסים, עשו מגופות. הגופות לא ירגמו. גירוש של אנשים. אנחנו היהודים כנראה עם מיוחד. עם מיוחד. עם מיוחד אנחנו. אנחנו לא הולכים בדרך כלל. בילי למקום. אין לה כוח. המקום זה שם בחדר? עייף. יפה. נקבה. בילי נקבה.